אתה פוליטית פעיל? פעיל סמוי. מה הכוונה פעיל סמוי? אתה לא תשמע עליי בשום מקום. שאני מקושר מאוד עם הנציגים הכי בכירים שיכולים להיות, גם בכנסת, וגם בעיר שלי פה, וגם במקומות שצריך אותם. מטעם מי? מטעם בעיקר יותר לכיוון ש"ס, אבל עדיין, וכל מה שקשור לחרדים, וכל מה שקשור לימין, אני נמצא שם. ש"ס, ג'ימל, וגם ליכוד אם צריך, אנשים בכירים מאוד משם גם. יוצא כל מיני סרטונים יפים, כל מיני דברים יפים שעושים, מעלה אותם. מה, כאילו ממומן? כן, מעלה אותם לטוויטר, מעלה אותם לכל מיני מקומות. אבל טוויטר, טוויטר חזק היום? אני חושב שזה הכי חזק שיש. לדעתי זה מגיע לכל... ופייסבוקים וכל הדברים האלה? גם. בוודאי, תשמע, היום המדיה, הרשת היום היא חזקה יותר מהכל. תשמע, בכל הם משקיעים פה... אני לא רוצה להגיד לך עשרות מיליונים, אבל משקיעים פה המון כסף, אין לזה גבול, אבל לפעמים זה משהו שעושים אותו נכון, וזה תופס תאוצה, זה לא כה עלויות, אני לא אגיד לך שזה, אין פה התנדבות, אבל הרשת עושה את העבודה שלה, חבר וזה חבר, תופס תאוצה, אם זה משהו נראה לי ניחותי, זה יתפוס תאוצה, בוודאי. המון פרופילים לנהל, זה לא... בוודאי, בוודאי, אני אומר. ויש לך מישהו עושה את זה? אתה עושה את זה? מי עושה את זה? מה שתצטרך, אנחנו... לשלב ידיים ולקדם אתכם לאן שאתם שואפים להגיע. ואז אמרת לי שיש לך אנשים בליכוד שאתה מכיר, השאלה מי יכול לעזור לי שם? אני יכול לפנות לך כמה עורכי דין שמייצגים וקשורים פה לכל הסיפור הזה. מה, בליכוד? מי אני יכול? לא, אתה לא מכיר שם, אתה לא תדע מהם, כי הם לא בפרום,